ובהזדמנות זאת, חבר יקר. נימה אופטימי זאת. בנימה אני אופטימי זאת. חבר יקר שלי מאוד, אחיה פרנסיס. אהלן, בוקר טוב. בוקר טוב, מה העניינים? נהדר, ברוך השם, מה איתכם? בסדר גמור, רק להזכיר שאתה רכז נוער מצפה יריחו, ובוא נגיד ככה, אבי לוזון של ליגת הרחובות של מצפה יריחו. לא פחות ולא יותר אבי לוזון. אבי לוזון, לא יודע אם הייתי מאחל להיות אבי לוזון, אבל סבבה. אז ככה אחיה, בוא תסביר לנו על הליגה המיוחדת של מצפה יריחו, שבמועצה האזורית מטה בנימין. אז ככה, אנחנו קבוצה של כמה חבר'ה, אחרי צבא בערך, שגדלנו, נולדנו וגדלנו ביישוב, ביחד עם עוד כמה נערים, רצינו לתת איזה אווירה של חוויה ככה מיוחדת ביישוב. והקמנו איזה ליגה לפני 4 שנים, שמשנה לשנה היא ככה מעלת טרף. אם זה התחיל סתם בקבוצות עם חולצה שחורה ולבנה, היום יש לנו ספונסרים ו... וקבוצות וחולצות מיוחדות ודברים כאלו. וזהו, קבוצה מכל שכונה יש להם, אוספים כמה, אוספים את החבר'ה שם, מכיתות עד 50 פלוס. או, כמה אנשים משתתפים בליגה? אז יש, כרגע, כיום יש 6 קבוצות, 6 קבוצות שבכל קבוצה יש לפחות 10 חבר'ה. מגיעים מועדים ככה צעירים, מכיתות ו' ומעלה, וזהו, המגרשים במוצר שהם אחת לשבועיים מלאים, וזה נושא השיחה אחרי התפילה כמובן, בשבתות ובכלל. איך המועצה מגיבה על זה, היא משתפת פעולה? ככה, אנחנו את האמת היינו החלוצים בעניין הזה, וברוך השם עוד כמה יישובים גם למדו מאיתנו וגם עושים היום טורנירים ברמה גם מאוד גבוהה, והמתנס מתקצב אותנו, והקהילה מתקצבת, והתרבות. זה נוגע בפלחים של אנשים שלא היו מגיעים לכל פעילות. וגם למדנו להכיר את הזוגות הצעירים, את החבר'ה הוותיקים. כולם ככה מתאגדים לעניין הזה, וכולם מאוד עוזרים, אני חייב להגיד. אז זהו, בדיוק. הספונסר לא שילם הרבה, קיבלנו הרבה תקציבים, ברוך השם על רמה. דיברת על עזרה, איך הנוער בתור רכז נוער, איך הנוער מגיב, איך הוא עוזר. האמת שיש כמה חבר'ה קודקודים מהנוער שהם בכלל מנהלים הכל, אני רק מסתכל עליהם, ובכלל הם מאוד, מאוד מבסוטים מהעניין, לקחו את זה מאוד ברצינות, והם מנהלים את הליגה, משחקים, זה משהו מאוד חווייתי, ויישוב שלא עשה את זה אני ממליץ בחום. יאללה, אולי יצא נבחרת מהליגה הזאת שתייצג את היישוב, אנחנו יודעים שיש ליגה גם בין היישובים, ומה שנשאר לנו לאחל זה המון המון בהצלחה, ותמשיכו בעשייה הזאת. תודה רבה, תודה רבה. יאללה, שיהיה המשך, שבוע טוב. שבוע טוב, להתראות. להתראות. אז...